אז מה קורה חברים, כאן לוי, והיום אנחנו בסרטון של ברול סטארס. כמו שאתם רואים אני עם תיק ואני הולך להראות לכם איך להשתמש בווסאבי של תיק. אז לפני שמתחילים אל תשכחו לכתוב בתגובות איזה סרטון הבא אני אעלה של משחק, כמובן פורטנייט או מיינקראפט. אם אתם רוצים שאני אעלה פורטנייט תכתבו פורטנייט, אם אתם רוצים שאני אעלה מיינקראפט אז תכתבו מיינקראפט. ועוד אחד נוסף שזה פיפה. ואל תשכחו לשים לייק לסרטון וסאב, לא נראה לי שצריך, אז בקיצור בלי הרבה חפירות, יאללה בואו נתחיל. אוקיי, זה היה אני ממש לא מצחיק. מה זה היה עכשיו? עשיתי הרגע את כל הקילים פה. כי נשאר רק הפוקו הזה. אוקיי, סבבה. כרגע אחד. כזה. יופי. בקיצור מה שהווסאבי של תיק עושה, שהוא שולח 3 שפים במקום ראש אחד. אוקיי, קיבלנו סושי. בוא נראה אחד, איזה מפעל. זה מבאס אותי. ולסיום הסרטון אנחנו נעשה הגרלה בתגובות. נבדוק איזה סקין אתם תרצו שאני אקנה. נלך כמובן לאפיקים, כי אלה הסקינים היחידים שאפשר לקנות בבלינג. מי שחושב שכדאי לי לקנות את ה-CCTV פוקו, תגיבו פוקו. מי שאומר שכדאי לי לקנות את ה-Byron the White, שיכתוב לי בתגובות ביירון הלבן. ומי שרוצה שאני אקנה את הסקין של אדגר, דוקטור אדגר, תגיבו בתגובות אדגר הדוקטור. אז מי שיגיע להכי הרבה תגובות, או האדגר או הביירון כמו שהפוקו, אז את הסקין הזה אני אקנה. וכדי לעשות קצת כיף אפשר גם לבזבז קצת סקינים ב-2750 ג'יימס.
אז הסקין שאני רציתי הרבה זמן לקנות זה גם הגריים האלה, וגם רציתי לקנות Run free, my wee beasties! אז נראה לי שאני אקח את האש הזה, אז בואו נקנה אותו. ייי. I'm so... Time to take out the rubbish. אז מה אתם חושבים? לשים או פשוט לעשות קונטיניו? עשיתי קונטיניו לבינתיים, ונשאר לנו מספיק לסקינים שרצינו לקנות, וגם קיבלנו קצת דברים בברול פאס, אז זה נשאר ערב. איזה מזל נחס יש לי. ועכשיו נראה את השחקנים הכי הרבה סקינים ללוקר שלי. מה? זה לא נותן, זה לגים. יופי. יש את הרגיל כמובן. ווייט קרו, יש לי את מגה, אז בואו נספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6 סקינים. די טובים, אתם חושבים שזה טוב? תגידו בתגובות, ואין לי כוח לבזבז ונו, לחכות לסקין הזה, אז בא לי לקנות אותו פשוט. 7 סקינים לפה, היידה. ונעשה קונטיניו. יש לי סקין יותר טוב, יש לי את זה, יש לי את זה, יש לי כל המבחן. וגם יש לי אותו. הסקינים הכי טובים בלוקר שלי זה 1, 2, 3, 4, 5. יש לי את הזהב הזה. ולסנדי. בואו נראה איזה סקינים אהבנים יש לי. Nap time! Sand Shroud! Yay! Woohoo! 6. סבבה, סבבה. טוב, זה הסרטון להיום, ויאללה ביי.